נפש. תודה. לא, לא, תצעקו לא להתקפל, לא להתקפל. שישמעו כולם, שישמעו כולם. ערב טוב עם ישראל, ערב טוב. חברים, ערב טוב. אני חייב לומר שהיום בבוקר כשאמרו לי לראשונה שמתארגנת הפגנה, אמרתי, איך אפשר בלי כסף מחוץ לארץ לארגן הפגנה, בלי ארגונים, בלי הקרן החדשה, בלי ערוץ 12, בלי ערוץ 13, בלי ערוץ 11, בלי ויינט, איך אפשר? ואז גיליתי שכשעם ישראל חי וקיים, אפשר גם בלעדיהם. יש שיר, פתאום קם אדם בבוקר ומרגיש שהוא עם. אני חושב שמה שקרה היום זה שפתאום קם העם בבוקר וטוען, גם אנחנו בני אדם, גם לנו יש קול, גם לנו צריך להקשיב. והקול הזה, הקול הזה צריך להישמע. והציבור הגדול והאדיר שבחר שהוא רוצה לתקן את מערכת המשפט, הציבור הזה זכאי שיתייחסו אליו גם אם הוא לא בהייטק וגם אם הוא לא טייס. וגם צריך לומר את האמת, יש לנו גם הייטק וגם טייסים. חברים, במשך שלושה חודשים כמעט יושבים אנשים כאן בבניין, גם אני ביניהם, רואים רק פלורסנטים, עובדים כדי שתהיה תיקון למערכת המשפט, כדי שהעם יוכל לבחור את השופטים שלו, והם רואים את המציאות, תדעו לכם, כי גם אני כזה, רואים את המציאות דרך המסכים של הטלוויזיה, ושם הם מגלים שכל הפגנה של 10 אנשים זה אלפים, כל הפגנה של 1,000 אנשים זה 500,000. המציאות נמצאת כאן היום בערב, העם נמצא כאן היום בערב, והעם דורש תיקון של מערכת המשפט, והעם דורש לא להתקפל. ואני רוצה לומר לכם, אני לא יודע מה יוכרז היום. אני יודע שהדילמה היא כמו שאמר בצלאל, של האמא האמיתית. אנחנו יודעים שמה שאנחנו עושים הוא לטובת כל העם בישראל. אנחנו יודעים את זה, ולכן אנחנו פועלים. אני לא יודע מה יוחלט הערב, ואני מקווה שהדרישה שלכם לא להתקפל תישמע גם במשרד ראש הממשלה, וגם בבית המשפט העליון, וגם בכנסת, וגם אצל כל אחד ואחד מחברי הכנסת, אצל כל אחד ואחד מחברי הקואליציה. הדרישה הזאת צריכה להישמע בקול רם וברור וחזק.
וברגע הזה אני רוצה לומר דבר ראשון, תודה רבה לאדם אחד שלא נמצא פה עכשיו, אבל הוא צריך להיות פה, שזה יריב לוין. ולאנשים שהיום בבוקר קמו ואמרו לעצמם לא להתקפל, אנחנו צריכים להביא את כל העם היום לכנסת, לשרה עצני, לאביחי בוארון, לברלה קרומבי ולעוד רבים ורבים שהוציאו בתוך יממה את כל ההמונים האלו, בלי התארגנות מראש. אתם יצאתם כי אתם דורשים לא להתקפל, ואנחנו נעשה הכל כדי שתיקון מערכת המשפט יקרה, אם הוא יקרה היום, אם הוא יקרה מחר, אם הוא יקרה בעוד יומיים, ואם הוא יקרה בעוד שלושה ימים. הוא יקרה כי זה מה שהעם דורש. לילה טוב לעם ישראל. חברים יקרים, הזכיר שמחה רוטמן את אחד האנשים הכי חשובים שלא יכלו להיות פה היום, האיש היקר לנו יריב לוין, ואני רוצה ביחד עם כל הקהל, ביחד עם כל הקהל, לקרוא בקול ולתת לו כוח. יריב לוין, יריב לוין, יריב לוין, יריב לוין, יריב לוין, יריב לוין, יריב לוין. ואני רוצה לומר לכם שאנחנו באנו הערב לתת כוח למנהיגים שלנו, ליריב לוין ולשמחה רוטמן ולבצלאל סמוטריץ' ולאריה דרעי ולמשה גפני